ביממה האחרונה יצאנו למבצע חוק וסדר, מרחב עוטף ירושלים, משמר הגבול, בשיתוף פעולה עם מחוז ירושלים ומרחב קדם, הוא חולק לשני חלקים, כאשר במהלך היממה בבוקר ביצענו אכיפה ומשילות עם גורמים אזרחיים, כגון מס הכנסה, פדרציה, ובמהלך הלילה יצאנו למבצע נרחב של מעצרים וחיפושים בכלל גזרת מחנה פליטים שואפת. מרחב עוטף ירושלים ממשיך לפעול בכלל הגזרות על מנת לשמור על הסדר ולהפגין משילות והרתעה בגזרה. כרגע אנחנו מבצעים אכיפה בחנות בתוך מחנה פליטים שואפת ביחד עם כלל הגורמים של האכיפה של הרשויות. הבטחה הדדית אחד על השני, נכנסים, כולם משקפים להוריד, לשמור על הפנים שלכם. מבטים למעלה לגגות. ביממה האחרונה יצאנו למבצע חוק וסדר. שהיה עדים.